אבי אבי, ריקוד מעגל של יצחק משה הלוי, מושיקו. אנחנו עומדים בשורה, יד ימין על כתף ימין של העומד לפניי, יד שמאל מורמת חופשייה בגובה כתף. יש לנו ניעה לימין, ניעה לשמאל, צעדה תימנית ועוד צעד. אחר כך אנחנו עושים את זה פעמיים, ניעה, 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 צעדה תימנית, 3-4. אז יש לנו פעם אחת ואחר כך פעמיים. ראשון, צעדה תימנית, 3-4. שני זה פעמיים, 2-3-4. צעדה תימנית, 3-4. פונים למרכז, מעבירים את היד, מחברים אותה לכתף. ימין, ניטור שמאל קדימה, ימין, ניטור שמאל אחורה, אחת מגע. שמאל, ניטור קדימה, שמאל, ניטור אחורה, אחת מגע. ביחד, חת, תה, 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 תם, חת, תק, חת, הופ, וחת, הופ, וחת, תק. חלק הבא, יש לנו צעדות חילוף במקום. חת, שתיים, שלוש, חת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, ואנחנו נכנסים, עושים כמו צעדת חילוף, ימין, שמאל, ימין אחורה. טט-טט-טם, טט-טט-טם, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. אותו דבר אחורה, שמאל, ימין, שמאל, ימין ושמאל קדימה. מתקדמים על קו המעגל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, משקל, משקל, ואחת, שתיים, שלוש. וכל החלק חוזר חזרה לצד שני. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, שלוש, להתקדם, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל, ואחת, שתיים, שלוש. חלק אחרון, שלוש צעדות צימוד, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, פעמיים צעדות צימוד, וכל אחד עושה סיבוב עצמי שמאלה בהליכה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, מתחיל מעט חלה, שתיים, שלוש, ארבע, שתי ניעות, תה, תתם, אחת, שלוש, ארבע, ניעה, ניעה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, כתפיים, אחת, הופ, אחת, הופ, אחת, טק, אחת, הופ, אחת, הופ, אחת, טק, פולקה, פולקה, טי, טה, טי, טה, טם, טי, טה, טי, טה, טם, קפוץ, קפוץ, משקל, משקל, וים פם פם, פולקה, פולקה, נד נדה וים פם פם, אחת, שתיים, וים פם פם, שמאל, ושמאל, משקל, משקל, וים פם פם, משוך, משוך, משקוש, אחת, שתיים, משוך פעמיים, בסיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שלוש, שתיים, שלוש, משקל, משקל, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, מתחיל מההתחלה. רכב ישראל, רכב ישראל, הוא
ופרשיו, ופרשיו. אוי אבי אבי, אוי אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. אוי אבי אבי, אוי אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. Israel ufarashav avi avi rechev Israel rechev Israel ufarashav ufarashav hoy avi avi hoy avi avi rechev Israel ufarashav Hoy avi avi hoy avi avi rechev Israel ufarashav avi avi rechev Israel rechev Israel ufarashav ufarashav avi avi rechev Israel rechev Israel ufarashav ufarashav hoy avi avi hoy avi avi rechev Israel ufarashav hoy avi avi hoy avi avi rechev Israel ufarashav